הליגה של מכבי חיפה נגמר, ולכן מנסים לפחות להציל את הקופה. מקצרים את הדרך לאוהדי בית"ר ומעתיקים את המשחק לרמת גן. שוורץ, אוחנה, מה בית"ר תעשה במתפרצת הזו? עדיין אוחנה, והכדור הזה בלי כתובת, אבל יש שם עבירה, ואוחנה כועס על רוני לוי. צ'אנוב דרוך בין הקורות לכדור החופשי הזה. גרשנייב עם הבעיטה, וזה ברשת! איזה שער גדול של גרשנייב! 8 דקות וחצי מן הפתיחה, 1-0 לבית"ר ירושלים מול מכבי חיפה. טיל כזה אף שוער בעולם לא לוקח. עוד מבט אחד לבעיטה האדירה הזו של גרשנייב. הכדור עוקף את החומה והולך הישר אל הפינה. צ'אנוב נגע בו, אבל זה לא עזר לו. איתן מזרחי מוצא יפה את שמוליק לוי בצד השני. אלהרר, חרזי נמצא קדימה, שוורץ לידו, גרשנייב שם, ואלהרר מחפש את שמוליק לוי. עטר האיש שבא לסגור את שמוליק לוי. כדור הולך למרכז, אוחנה מצליח להשתלט עליו, צריך להוציא את זה החוצה. שוורץ מסתבך, ברקוביץ' משחרר. שמוליק לוי הקדים את ברקוביץ'. יעקב הלל, עכשיו מזרחי יכול לשלוח את גרשנייב, הוא מחכה, ועכשיו הוא שולח את גרשנייב. יופי של כדור, גרשנייב צריך להוציא למרכז, זה מה שהוא עושה. אוחנה, 2-0! אלי אוחנה, דקה 20, בית"ר ירושלים 2, מכבי חיפה 0. איזה יופי של צירוף, ואוחנה עושה את השני. הנה תראו את ההתקפה הזו כאשר מזרחי שולח את הכדור לעברו של גרשנייב. גרשנייב מרים את הראש, רואה את אוחנה הפנוי, ואוחנה מטווחים כאלה יודע את העבודה. עכשיו שוורץ, שמוליק לוי שם פנוי, ניר מנחם ואוחנה במרכז, גם הלל מצטרף, גם שוורץ. הנה שוורץ עכשיו עם הכדור, צריך להוציא את זה, הוא מוציא את זה, הלל, יופי של שער! הקינוח של בית"ר, 3-0. אנחנו בדקה 87, יעקב הלל כובש את השלישי. אחת ההתקפות הבודדות של בית"ר ירושלים במחצית השנייה, אבל תראו איזה יופי, שוורץ מרים את הראש, מרים את הכדור, והלל מן האוויר, דימה. שריקת הסיום, בית"ר ירושלים 3, מכבי חיפה 0. בית"ר מגדילה את הפער בצמרת ל8 נקודות, על הנתיב הבטוח לקראת תואר האליפות. אני חושב שעוד מוקדם לחגוג.